השאלה היא למה אתם לא מתאחדים ומגדילים את הסיכוי של המחנה שאותו אתם מייצגים לנצח. נשב, קבע אתה את הכללים ויאללה בוא נרוץ. רגע, כשאתה אומר נשב ביחד, אתה ראשון הוא שני, אתה מועמד לראשות העיר? אמרתי נשב ביחד, נקבע את הכללים. בסדר, אבל מישהו צריך להוביל, מי יוביל? מי שיכול לנצח את הצד השני. איך יודעים את זה? נעשה סקר משותף, שנקבע גוף שלא לא אנחנו, לא הוא ולא אני. בגדול, העיקרון הזה מקובל עליי ומוסכם עליי. הדרך והמרחק לפני הכפיים, כי אנחנו, אתה יודע, יש בסוף מרחק ארוך מאוד בין הדיבורים בפאנלים והפוסטים וההודעות לבין פרקטיקה. ובפרקטיקה אני בטוח שאם זוהר ואני נשב ביחד, בלי כל המתווכים באמצע, ובלי כל מיני אנשים שמנסים, אתה יודע, לעשות כל מיני סידורים, אנחנו נמצא את הנוסחה. אבל בסופו של דבר, אנשים לא מבינים למה אתה ומרקוביץ', שגם מייצג את המחנה הליברלי, לא מתאחדים. סלע המחלוקת הוא מי יהיה מספר 2 או מי לא מוכן לוותר על ראשות העיר. ואני אומר לך את מה ששאלת, אני קורא ליניב, לאורך כל הדרך. כבר אתה את הכללים. זה לא יקרה כי כולנו יודעים שקראתם גם בפאנל של אחוזת הנשיא. לא, אבל לא קורה, אני אומר לו בארבע עיניים. זה לא קרה. בארבע עיניים, שב איתי, כמו שאמרנו היום. יש לשניכם טלפון, אתם עובדים באותו מקום, ישבתם. יניב נכנס לפוליטיקה איתי. בסוף מה סלע המחלוקת. נכון, אתה הכנסת אותו לרשימה. אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט, לא אומר דבר מאוד פשוט. סקר, מי שמוביל באחוז אחד, מוביל. יניב לא מסכים. אנחנו מוכנים מחר בבוקר, סקר, אני מנהל הקמפיין, אנחנו מוכנים מחר בבוקר, הצענו את זה מראש השנה. בוא, מחר בבוקר, נסכים על סוקר וננסח ביחד את השאלות. מי שמוביל באחוז אחד, השני מסיר מועמדות. עד היום יניב לא מסכים. אם הוא מוכיח לי את זה, שהוא מנצח את מתן דיב לסיבוב ראשון, אהלן וסהלן, אנחנו רצים ביחד הוא רושם. אבל אם הפוך, אני מצפה ממנו אותו דבר, ואני אומר את זה לאורך כל הדרך בשיחות